אז כן, 14 דקות אחרי השעה 6, בוקר טוב ירושלים. אנחנו כאן עם כל העדכונים, עם כל החדשות, כל מה שצריך לדעת היום ביום שלג שכזה. אז כמו שכבר התקנו, כרגע אין אפשרות להפעיל את התחבורה הציבורית בתוך ירושלים. לקראת השעה 8 תהיה הערכת מצב נוספת, אנחנו נעדכן בהמשך. הכניסה לירושלים מכביש מספר 1 חסומה. קווי התחבורה מחוץ לירושלים יצאו לאחר תיאום עם משטרת התנועה. גם כאן אין צורך לדאוג, אנחנו נמשיך לעדכן. עוד מוסרת בקרת הכבישים שעקב הצטברות קרח על הכבישים ישנה סכנת החלקה מוחשית. עיריית ירושלים קוראת לנהגים שלא לצאת לכבישים ביום בבוקר. כמובן אין לימודים היום, בירושלים לפחות, אפילו בצפת, אבל אותנו מעניין כרגע ירושלים. במועצה האזורית מטה יהודה גם לא התקיימו היום לימודים בבתי הספר אלון, אין הרים, אין כרם, הדסים ואין אהבה. בהמשך אנחנו נדבר על הרפורמה החדשה במס. אנחנו אמורים לקבל קצת יותר במשכורת שלנו החודש, אפילו פנסיה חדשה. כן, כן, 44 שקלים שלמים, תבין ותקילין, מה שנקרא, למי שמרוויח 4,500 שקלים בחודש. על כך ועל עוד מדרגות המס בהמשך. עוד ידיעות כלכלה, ספורט, חדשות, משום מה וינוגרד, גם וינוגרד יהיה כאן, לא כאן ספציפית, אבל לפחות בעיתונים. ואנחנו ממשיכים. רמי קליינשטיין, אחרי שבזמן האחרון שומעים הרבה את ריטה, בואו נשמע קצת את רמי. חוץ ממך כלום. אין לי חוץ ממך כלום. צאת ביחד למרכז המסחרי, להתבונן בחלונות המטופחים, למתנ"ס שליד המזבלה, לקחת הילדים לים, לרדת להסתכל בגלים, רוח לא לכסף, גם לא חלומות, רק שהרוח תקרר אותי ואין לי כסף לתרופות, בחלומות הילדים לא יוכלו. המפעל נסגר, הבנק סגר, הכוח נגמר.